אחיי ורעיי, ידידי מכון התורה והארץ וגוש קטיף היקרים, בפרוס השנה החדשה, עונג וחובה נעימה לנו לעדכן אתכם בכל מה שקורה, הן במכון והן בקרב מתיישבי גוש קטיף. צריך לדעת שהמצב לא פשוט. מתקיים בנו הפסוק, אל תשמחי ויבטי לי, כי נפלתי קמתי, כי ישב בחושך, השם אור לי. אכן, מתקיים בנו, כי נפלתי, אבל גם קמתי. המדרש אומר, תכף לנפילה, קימה. מצד אחד, המצב אינו פשוט בכלל, כאשר מרבית התושבים לא הגיעו אל מקומות הקבע, אל בתי הקבע. חלק לא מבוטל מהאנשים לא עובדים, לאחר שנגזלה פרנסתם. ישנן מסגרות שלא רואים שם אפילו התחלה של פתרון, אבל יחד עם זאת, הציבור בכללו הוא ציבור אופטימי, ציבור פועל ועושה. אפשר לקחת לדוגמה את המכון עצמו, מכון התורה והארץ, על כל שלוחותיו, כשאנחנו רואים איך הכל נבנה מחדש בעבודת נמלים, איך היישובים הולכים בסופו של דבר ונבנים, אבל כמו שאמרנו קודם, מתוך צער, מתוך נפילה, אנחנו זוכים לקום. אני רוצה לקראת השנה החדשה לברך את כולכם בשם המכון, בשם יישובי גוש קטיף, מתיישבי גוש קטיף, בשנה טובה, שנה שבעזרת השם נחזור אל עצמנו, אל עצמיותנו, אל האמת שלנו. וכאשר נזכה לזה, אין ספק שנזכה לפריחה בכל תחומי החיים, לבניין הארץ, לבניין העם, ובעזרת השם, לבניין בית המקדש, במהרה בימינו, אמן. שנה טובה ומבורכת, כתיבה וחתימה טובה.